אביי אומר, מצווה למנות בזמן העומר ימים ושבועות. שהיום שבעה ימים, שם שבוע אחד. 14 יום, שם שני שבועות. מצווה למנה יומי, מצווה למנה שבועי. גם רבנן דבר רב אשר, גם היום עושים כך. מונים ימים ושבועות. הממר חולק. זה מספיק למנות ימים. היום שבעה ימים לא עומר. היום 14 יום לא עומר. לא צריכים להגיד שהם שבוע אחד, שהם שני שבועות. פשטות, מי שלמה טוב בראשי, בתוספות, שם משמע שהם חולקים בעצם היסוד של מצוות ספירת העומר בזמן הזה. לפי הממר, מצוות ספירת העומר היא קשורה במצוות קצירת העומר. היום בית המקדש חרב, ואין לנו מצווה של קצירת העומר, הבאת העומר, ולכן היום ספירת העומר היא זכר למקדש. זה מה שאומר הממר. אמר, זכר למקדש, כזכר למקדש, לכם מספיק לספור ימים, ולא צריך שבועות. אביי, שהוא מצליח למנות ימים וגם שבועות, הוא סובר שספירת העומר בזמן הזה מדאורייתא. אין שום קשר בין מצוות קורבן העומר, הבאת העומר, לבין הספירת העומר. שתי דברים נפרדים, הספירה, אין לנו קורבן היום, הספירה היא מדאורייתא. זה אביי, וזה גם רבנן דבר רב אשר, שהם אומרים צריך לספור ימים ושבועות. פשטות, כך היה צריך להיות ההלכה, שספירת העומר דאורייתא. לפי אביי, כך אנחנו נוהגים, לספור ימים וגם שבועות. אבל זה לא מוכרח. רבנו זרחיה הלוי, בעל המאור, מביא בשם רבי גאון, גם ברכות חיים, כותב אותו דבר. באמת הם לא חולקים בדבר הזה. בין לאביי, רבנן דבר רב אשר, הממר, לכול לאלמה, אתה יכול להגיד שמצוות ספירת העומר היום, בזמן הזה, מדרבנן. מה שאנחנו סופרים ימים ושבועות, לא שאנחנו מחמירים שזה דאורייתא, אלא עושים זכר למקדש בדיוק כמו שהיה במקדש. מה היו סופרים במקדש? ימים ושבועות. כך אנחנו עושים בדיוק זכר למקדש, ממש, ימים ושבועות, אבל לעולם זה דרבנן. זאת אומרת, אין הכרח לפרש שהביה והממר הם חולקים בדבר הזה. למרות שלשון הגמרא לגבי הממר אמר, זכר למקדש. משמע, זכר למקדש זה דרבנן, לכן ימים לבד. לאו דווקא. אלא אין, גם הביה כך סובר, גם רבנן דבר רב אשר כך סוברים, זה דרבנן. הכל סוברים צריך שיהיה ממש זכר למקדש ימים ושבועות. דעת רוב הפוסקים, שבאמת ספירת העומר בזמן הזה, מדרבנן. המצווה הזו היא קשורה למצוות קצירת העומר. מי אביכם את העומר תרומה, החל חמש בקרמת, ספרו 50 יום. הנה, התורה תלתה את זה. ואם קורבן העומר, קצירת העומר, יש לך ספירת העומר. כך דעת הרשב"א, כך דעת הר"ן, כך ספר העיטור, והרז"א שהזכרנו, רבי גאון, ועוד ראשונים. הראש, תוספות, כך סוברים. שספירת העומר בזמן הזה, דרבנן. הרמב״ם חולק. גם הרב היה, רבינו אבי העזרי. הם חולקים. והם סוברים שגם היום בימינו מצוות ספירת העומר מדאורייתא. כותב הרמב״ם, ספר המצוות. ונוהגת מצווה זו בכל מקום ובכל זמן. ארץ ישראל, חוץ לארץ, ובכל זמן. זמן הזה, כשבית המקדש שהיה קיים. אז לפי הרמב״ם, המצווה היא דאורייתא. אחר דעת הרב היה. לפי דעת רוב הראשונים, ספירת העומר דרבנן. הרבה אחרונים הוכיחו שדעת מרן השולחן ערוך שספירת העומר דרבנן. שזה הרבה ריחות, אני אומר, רק בקיצור, ראיה אחת פשוטה. מרן כותב בסימן תפתת סעיף ב' המדקדקים אינם סופרים את העומר עד שיהיה צאת הכוכבים, ודאי. זאת אומרת, יש לנו נניח השקיעה בשבע ועשרה, יש כרבע שעה בערך, שזה ספק יום, ספק לילה. זה נקרא בין השמשות. אם תגיד שספירת העומר דרבנן, אז זה בגדר ספק דרבנן לכולה. ואז תוכל לספור ספירת העומר בבין השמשות. אם זה היה דאורייתא, הספק דאורייתא לא חומרה. תחכה עד שיגיע צאת הכוכבים. מרן איך כותב? המדקדקים, מי שמדקדק במצוות, וכן ראוי לעשות, מה לעשות? לחכות צאת הכוכבים. מרן לא כותב שצריך ככה לעשות, שיש חובה ככה לעשות, אלא זה מדקדקים. מרן מסיים וכן ראוי לעשות, ראוי. לא כותב וכן צריך לעשות.
הלשונות במרן הם מדוקדקים. כתב כך בדווקא, וכן ראוי לעשות, שלא חייב לעשות. משמע, שמעיקר הדין יכול לספור את ספירת העומר בבין השמשות. רק אתה אומר להחמיר, ראוי לעשות, תחכה קצת הכוכבים. אבל מעיקר הדין אתה יכול לספור בין השמשות. מה רואים מכאן? שמרן סובר ספירת העומר דרבנן. יש עוד כמה ראיות ממרן השולחן ערוך שככה הוא סובר, רק אני אומר את זה בקיצור. לכן, ככה ההלכה. שמצוות ספירת העומר דרבנן. שנים כבר, מאז שאני זוכר, 50 שנה, תמיד מרן צועק, לא להגיד בלשי מיחוד, הרי אני בא לקיים מצוות עשה. כי זה לא עשה. יש כאן חשש שבל תוסיף. יש כאן עניין שהדבר שקרים לא יקור נגד עיניי. יכול להגיד, הרי אני בא לקיים מצוות ספירת העומר כדעת רוב הפוסקים, כדעת מרן השולחן ארוך. צריך לכוון, כשאדם מקיים את המצווה הזו, צריך לכוון. פה יצא המנהג שאנחנו אומרים לשם ייחוד. מה זה לשם ייחוד? לשם ייחוד בא לעורר את האדם לכוון לשם מצווה. יש הרבה שלא אומרים בשם ייחוד, בהרבה מצוות. בציצית, בתפילין, בבוקר, לא אומרים את זה. יש להם את הברכה, שקשרנו מצוותיו וציוונו להניח תפילין. הברכה מעוררת את האדם, זוכר, לכוון לשם מצווה. גם בספירת העומר, יש לנו את הברכה. הברכה יכולה לראות אותו לשם מצווה. אבל עם כל זה נהגו, כמו שזה מצווה חביבה שבאה משנה לשנה, לכן נהגו להגיד לשם ייחוד. יש בן אדם ביהודה מפורסם שהוא יצא הרבה נגד הלשם ייחוד. אומר, אנשים מתפסים כל מיני דברים של חסידות לשם ייחוד, תפילה במקווה, של קבלה, ללבוש לבן. דברים של העיקר, התמדה בלימוד התורה, להיות בקיאים בש"ס ופוסקים, את זה הם מזניחים. ולכן הוא היה מבטל את הלשם ייחוד. הוא כן היה בדור סמוך למה שהיה כל הבלגן עם שבתאי צבי, מה שהיה איתו, שהיה כל המחלוקת שהיה בתנאי שיץ והיה הבץ, היה הרבה הרבה פחד מדברים חדשים. כשהוא רואה דבר כזה שהציבור לא לומד תורה, לא קובע את עתיד התורה, הוא לומד איזה חצי שעה, שעה בקושי ביום, כל היום הראש שלו בחסידות, דברים כאלו, הוא פחד מהדברים האלו. חדש אסור מן התורה. הבני האשכנזים מאוד פחדו מהדברים האלה. אצלהם מקפידים על המנהגים מאוד מאוד בגלל הפחד מהפרצות. כי אצלהם היה הרבה בעיות. הנה, לפני למעלה 200 שנה, ההשכלה, איפה השתוללה? באירופה, בארצות אשכנז. אצלנו הספרדים, לא הגיעה ההשכלה לפני 200 שנה. החידה כותב בספרו מעגל טוב. וביקרתי בכל ארצות מזרח התיכון. ולא ראיתי, הוא ביקר הרבה מקומות, בטורקיה, מצרים, הרבה מקומות היה, ולא ראיתי מחלל שבת אחד בפרסיה. ועמך כולם צדיקים. זה הספרדים, כולם היו צדיקים. אצלהם היה בעיות של ההשכלה, אחר כך היה רפורמים, היה קונסרבטיבים, היה ציונים החילונים, היה הרבה בעיות, לכן הם פחדים. אני לפני שנתיים, שלוש, הייתי בנתניה, לפני פסח. נתתי שם שיעור, אמרו לי אחרי השיעור שהרב מומי צאנז רוצה לראות אותנו. נכנסתי אליו, דיברנו קצת דברי תורה. שאלתי אותו, את מומי צאנז, למה אתם החסידי צאנז לא אוכלים בצל בפסח? לא אוכלים בצל ולא אוכלים קוטניות ולא אוכלים אורז, מה אוכלים? רק תפוח אדמה, למה אתם מחמירים? מה הסברה בבצל? אמר לי אדמו"ר מצאנז, אנחנו חוששים שמא אותו סכין שחתכו את החיטים או את השעורים, באותו סכין חתכו בזה את הבצל. בצל זה חריף, ואם זה חריף, אפילו אם הסכין לא בן יומו, זה חורפי משוואה לשבח, ואז לכן אנחנו מחמירים מזה. אמרתי לו, כבוד הרב, היום זה מציאותי, אדם ייקח סכין שחתך בזה את השעורים החיטים, חתוך בזה את הבצל, זה לא מציאותי היום. אז אולי תבטלו את המנהג הזה. אז הוא קפץ, אדמו"ר מצאנז, חס ושלום, חס ושלום. אצלנו מנהג, אנחנו שום דבר, אנחנו לא מבטלים מנהג. למה הם מפחדים? אם תוותר היום המנהג הזה, מחר תוותר על עוד מנהג, בסוף תוותר גם על ההלכה, תוותר בסוף. זה מה שקרה אצלם. היה רפורמים וקונסרבטיבים וכל מיני משכילים, ולכן הם שמרו מאוד, אפילו המנהגים שלכאורה היה אפשר לבטל אותם, שמרו מאוד. כי אצלם היה את הבעיה הזו. זה אחד הסיבות שהגאון הנודע ביהודה, הוא יצא נגד השם ייחוד. בגלל הדבר הזה. הוא רק כאילו נתפסים בדבר הזה, ואת העיקר שלנו, התורה, את זה עוזבים. אנחנו, המנהג שלנו, אומרים בשם ייחוד, וכמה דברים, לא כל המצוות כולם, הנה ספירת העומר, אנחנו אומרים בשם ייחוד, מקצרים את זה ואומרים בשם ייחוד. זה בא לעורר את הכוונה, כי מצוות צריכות כוונה. מרן בשולחן ערוך, בסימן סמך, סעיף ד', מביא דעת הרשב"א, הרשב"ם והרע"א, שלושה ראשונים.
הם סוברים שמצוות אין צריכות כוונה. כותב מרן, יש אומרים שמצוות אין צריכות כוונה, ויש אומרים מצוות צריכות כוונה. וכן הלכה, ידוע תמיד, כשמרן כותב הלכה, בשם יש אומרים ויש אומרים. איך ההלכה? הלכה כמו יש אומרים בתרה, זה הכלל שבידינו, גם כאן. מרן הביא, יש אומרים מצוות אין צריכות כוונה, יש אומרים מצוות צריכות כוונה. כן, מרן מה פוסק? מצוות צריכות כוונה. כאן מרן הדגיש, וכן הלכה. לא רק יש ויש, הלכה כביש, אלא מרן סיים, בא לחזק את הדברים, מכה בפטיש, וכן הלכה. יש באמת הקשו, למה מרן צריך לכתוב כאן, וכן הלכה. תפוק לה, כתלה לה ידוע, יש ויש, אחר כך יש ותרה. שמה צריך מרן להוסיף את זה? עכשיו זה כמה פירושים. כמו שאמרתי לפני כן, שמרן בא יותר לחזק את הדברים האלו. אפשר להגיד עוד, מרן בא להגיד לך וכן הלכה, בין במצוות דרבנן, בין מצוות דרבנן, דורייתא, תמיד, וכן הלכה, מצוות צריכות כוונה. זה בא להפוקה מסברת הרדבז, שהביאו אותה מגן אברהם שם, בסימן סמך. הרדבז כותב, מה שצריך כוונה זה מצוות דורייתא. אתה אוכל מצה בליל הסדר, דורייתא צריך לכוון לשם מצווה. קריאת שמע דורייתא, תכוון לשם מצווה. מצוות צריכות כוונה. אבל בדברים דרבנן, כמו מרור, כמו ספירת העומר, דברים דרבנן, מצוות אין צריכות כוונה. אפילו את המצווה קיימת אותה, אכלת מרור, ספרת את העומר, בלי לכוון שום כוונה, אפילו לכי יצא ידו חובה. זה דעת הרדבז. מרן אומר לך, וכן הלכה. הלכה תמיד, מצוות צריכות כוונה. הפירוש הזה מסתייע ממה שמרן כותב באור החיים בסימן רש יוד ג' מרן כותב כך, על הטור. הטור מביא אדם שהתחייב לברך ברכת הגומל. כגון נסע מעיר לעיר. אנחנו הספרדים מברכים. מי ששעה בדרך בין עירונית, שיעור של שעה ורבע, מהלך פרסה, מגיע למקום שלו, מברך ברכת הגומל. אשכנזים מברכים רק ממדינה למדינה. אדם שנמצא אצל האשכנזים, עולה לספר תורה, יברך גומל. ואם יענו אמן אחריו בחשדו, זו לא ברכה לבטלה. למרות שהם לא נוהגים את זה. כי פה זה התרה דמרן. כמו שהתרה דמרן, אנחנו לא צריכים לחוש. אולי זה ברכה לבטלה לאשכנזים. אלו יברך ויענה. הפוך זה בעיה. כשהאשכנזים מברך ברכה שלנו זה ברכה לבטלה, אנחנו לא עונים אמן. כידוע. אבל כאן, הנה חינם, מברכים ברכת הגומל ועונים אחריו אמן. אדם שבא לבית כנסת, הוא מברך ברכת הגומל. רוצה לפתור את החובה, את האחרים. למשל, בישיבה קדושה. עושים בשבת. בחורים נמצאים באר שבע, בטבריה, כל הארץ. חוזרים בחזרה אחרי שבת חופשית, או אחרי בין הזמנים. ואז, ביום שני, אחד מהבחורים עולה לספר תורה, הוא מברך ברכת הגומל, ומכוון להוציא... כשרוצים להרים כוסית של ערק בסעודת מצווה, בסיום מסכת או בקידוש בבית הכנסת, ערק זחלאוי, משקה ישראלי ים תיכוני שעשוי מענבים וגם כשר לפסח, הוא הבחירה הטבעית. במבחני טעימות שונים זכה הערק הזחלאוי של אין למרות במקום הראשון. ביי! בזכות הטעם הפירותי העמוק והמיוחד. אז נרים כוסית לחיים עם ערק אין למרות. הבחירה הטבעית. יום השישי, ויכול השמיים וארץ וכל צבא, אלוהים ביום השביעי. לא כולם יכולים לשמוע טוב את הקידוש בשבת, אבל יש דרך לעזור להם עם מכשירי שמיעה גם בשבת. שלושה פסקי הלכה של גדולי ישראל קובעים, מכשירי השמיעה של הדים כשרים לשימוש בשבת. הראשון לציון, הרב שלמה עמר, הרב יצחק יוסף, והרב הראשי לישראל, הרב יונה מצגר. הדים. החברה המובילה בישראל למכשירי שמיעה. צעצועים מבית טוב זה טויז אר אס. ראשונים באיכות, מובילים בבטיחות. דילגנו ליבואן והמחירים יורדים. ועכשיו, במיוחד לפסח. כל המתנות וכל המותגים לכל הגילאים במבצעים מדהימים שלא מפספסים.
טויז אר אס, צעצועי איכות מבית טוב. כותב הטור, סימן רשותת, כל זה מדובר שמברך כיוון עליהם, והשומע כיוון על המברך, שומע או משמיע יחדיו מכוונים, אבל אם המברך כיוון על הציבור, מוציא אותם בתוכבה שבקעת הגומל, והציבור לא כיוון על השומע, לא שם לב, לא כיוון על השומע, או הפוך, הוא לא כיוון עליהם, הציבור כיוון עליו, לא יצא ידי חובה. זה דברי הטור. בא מרן בית יוסף וכותב, מה שכתב רבנו, שצריך שהוא יכוון עליהם, והם יכוונו עליו, אתיה כמאן דאמר מצוות צריכות כוונה. אבל למאן דאמר מצוות אין צריכות כוונה, בירכתי הגומל, והציבור שמע, כל מי שהיה מחויב בברכת הגומל, יצא ידי חובה. אפילו שהוא לא כיוון עליי. לא אני כיוונתי עליו ולא כיוון עליי, אפילו אחי יצא ידי חובה. זה למי שאומר מצוות אין צריכות כוונה. כותב בית יוסף, כבר פירשתי לעיל בסימן סמך, שהסכמת רוב הפוסקים, ככה הלכה, שמצוות צריכות כוונה. ולכן צריך לכוון, להוציא ידי חובה את השומע, והשומע יכוון, יוצא ידי חובה מהמשמיע. זה דין שומע כעונה. שומע כעונה שאני מכוון עליך, אתה מכוון עליי. פשטות, בלי הבית יוסף, איך הייתי מבין? יש לנו שתי דברים נפרדים, חומרים בישיבות, צפי דינים. יש שני דינים נפרדים. יש דין, מצוות צריכות כוונה. צריך לכוון לשם מצווה. זה דין אחד. יש לנו עוד דין, שיש שומע כעונה. איך התחבר השומע אליי? אני מברך, הוא שומע אותי ואני מברך, הוא נפטר. איך הוא נפטר? איך מתחבר? שהוא יכוון עליי ואני אכוון עליו, זה מה שמחבר בינינו. אבל זה לא קשור למצוות צריכות כוונה או לא. באמת, ככה דעת המורדכי. מרן בית יוסף מעתיק אותו בזמן קבוצת דגימן, מעתיק אותו מפורש, בכל זימון. כותב, שאם אני כוונתי לך, אתה כוונת עליי, כולו על מצליח את הדבר הזה. גם למדעה מרשומע מצוות אין צריכות כוונה, אני צריך לכוון עליך, אתה תכוון עליי. זה לא קשור. זה בית יוסף בלכות זימון, כותב את זה, בשם המורדכי. אבל בית יוסף בלכות הבקעת הגומל, בסימן רש יוטט, כמה סימנים אחרי זה, מרן לא כתב ככה. מרן שם מביא את המורדכי, בסדר. מרן דעתו מה? מרן מפורש כותב, שדין שומע כעונה קשור לדין מצוות צריכות כוונה. זאת אומרת, מה שצריך שאני אכוון עליך, אתה תכוון עליי, זה למאן דאמר מצוות צריכות כוונה. למי שאומר מצוות אין צריכות כוונה, בירכתי הגומל, אפילו לא כיוונתי עליך, אתה יוצא ידי חובה. טוב, הנה זה מפורש בבית יוסף. מה רואים משם? שם רואים לכאורה שגם במצוות דרבנן, מצוות צריכות כוונה. שהרי בקעת הגומל, ודאי, כולי עלמא, היא דרבנן, היא לא דאורייתא. ארבעה צריכים להודות, בקעת השבח, זה הכל, זה מדרבנן. אפילו לכי מרן אומר, שאתיה כמאן דאמר מצוות צריכות כוונה. ומרן פסק כך, מצוות צריכות כוונה. יותר מזה, בשולחן ערוך, לפי כן אמרתי לכם את הבית יוסף, בשולחן ערוך כותב מרן, מי שבירך בקעת הגומל, והתכוון להוציא את חברו, וחברו התכוון עליו, יצא. ואם לא כיוון להוציא את חברו, או שחברו לא התכוון עליו, לא יצא. זה לשון מרן. בא מגן אברהם במקום ומוסיף. מה פירוש לא יצא? וצריך לחזור בחזרה לברך הגומל. הוא שמע את הברכה, והוא התכוון לעשות את החובה. אבל המברך לא כיוון עליו, והוא לא יצא. צריך לחזור לברך עוד הפעם ברכת הגומל. למה? כי מצוות צריכות כוונה. מה אתה רואה? שגם בדבר דרבנן, ברכת הגומל היא דרבנן. גם בדבר דרבנן, מצוות צריכות כוונה. לא כמו הרדב"ז. הפלא שבאור לציון פוסק, בדבר הזה כמו דעת הרדב"ז. יש כמה הוכחות, גם בסימן תעיני, בהלכות ליל הסדר. גם משמע ככה, גם בהלכות שופר, גם בהלכות מגילת אסתר. יש כמה מקומות, יש ראיות שמרן סובר, שגם במצוות דרבנן, מצוות צריכות כוונה. וזה למעשה אחת הראיות החזקות, מה שאמרתי עכשיו, לגבי ברכת הגומל. שמרן כותב מפורש, שצריך שאני אכוון עליך, אתה תכוון עליי. למה? כי מצוות צריכות כוונה. ואם לא, אז לא יצא ידי חובה. והרי זה דרבנן. רואים שגם בדרבנן צריכים לכוון. אז לפי זה, למרות שספירת העומר, אמרנו במסקנה של הראש של הראשונים, מרן השולחן ערוך, שזה דרבנן, ספירת הזמן הזה, אפילו לאחי צריך לכוון, לשם מצווה. מצוות צריכות כוונה. מה שכן, יש לכאורה קושייה על זה. מרן בשולחן ערוך, בסימן, תף פתט סעיף ד' מרן פוסק, מי ששאל אותו חברו, זה אבו דרם, בדברי הרמב״ם,
הרמב״ם כותב, אין הברכות מעכבות את המצוות. מי שקפץ וספר את העומר, היום שמענים לעומר, ועוד לא בירך, די, גמרנו, יצא את החובה. אין הברכות מעכבות את המצוות. מי שקפץ ואכל כזית של מצה, יצא את החובה, אבל לא בירך, זה לא מעכב את המצווה. לפי זה אומר אבו דרם, שאל אותו חברו, כמה היום לעומר, והגיע הזמן של השקיעה. אם זה היה לפני השקיעה, פלג המנחה למשל, היום השקיעה בשעה ועשרה, 6:30, כמה לעומר? הוא לא צריך לפחד, יכול להגיד לו, היום שמונה ימים לעומר. לפי רבי יהודה זה פלג המנחה זה ערב, הוא יכול כבר לספור. אבל הלכה לא כמו רבי יהודה, ואחר לא חוששים, ככה מובא מבית יוסף, בתחילת סימן תפתת. שלא חוששים בכלל לרבי יהודה בדבר הזה. יש תשובת הרשב"א, שהרשב"א אומר, מי שספר את העומר וברך לפני השקיעה, לא יצא ידו חובה. חוזר בחזרה וסופר את העומר עם ברכה. למה? הלכה לא כמו רבי יהודה בדבר הזה, צריך שיהיה דווקא בלילה, או בין השמשות. שאל אותו אחרי השקיעה, בין השמשות, או בלילה, אחרי צאת הכוכבים, שכבר חוצה ידו חובה. כמה לעומר היום? לא יגיד לו היום כך וכך לעומר. אם יאמר לו כמה לעומר, יותר לא יוכל לספור. הוא כבר ספר את העומר. איך יוכל לספור? שוב לא יוכל לספור יותר. ולכן מרן כותב שלא יגיד לו כמה לעומר. יגיד לו, אתמול היה כך וכך. הוא יעשה לו סימן בידיים, אצלו חמסה. היום היה חמש, ככה, ירמוז לו. אבל לא יגיד לו בפה כמה היום לעומר. זה מרן. לכאורה, שואלים, המגן אברהם, פרי חדש, ועוד אחרונים. שואלים, לכאורה, הרי מרן פוסק בסימן סמך שקראנו לפני כן, סעיף ד', מצוות צריכות כוונה. ואמרנו שגם מצוות דרבנן צריך לכוון. מאיפה? ראינו את זה בסימן רשי"ט, שגם מצוות דרבנן, דיני ברכת הגומל. כאן אצלנו, שאל אותו חברו כמה לעומר. התכוון לצד החובה? לא, הוא לא התכוון. סך הכל אמר לו היום, כך וכך לעומר. לא התכוון לצד החובה, עושה טובה לחברו. אפילו אחי, מה מרן כותב? שאם יגיד לו את זה, לא יוכל אותו לספור. נו, איך זה? הרי מצוות צריכות כוונה, ולא כיוונתי. אז מה יש? אפילו שיגיד לו, צריך לכוון. כיוון שלא כיוונתי, יכול לחזור בחזרה ולספור. תורי זהב רוצה להגיד שמרן כתב את זה לכתחילה. כך הוא אומר. לכתחילה לא יגיד לו. אבל בדיעבד, הנה לכן, למה יכול לספור? כמה לא אומר היום? אמר לו, כך וכך לא אומר? תספור, יכול לספור. כך אומר התורי זהב. ורבי יונה נבון, ונחפה בכסף, רבו של הרב חידה. הוא אומר, תראה לשון מרן, לא משמע כך. מרן כותב שאם יגיד לו כמה לעומר היום, לא יוכל לספור. משמע אפילו בדיעבד, לא רק לכתחילה. לכן התירוץ של תורי זהב האחרונים לא קיבלו אותו. שגם בדיעבד, אם יגיד לו כמה לעומר היום, יותר לא יוכל לספור. אז מה צריך לתרץ? יש תירוץ של המגן אברהם. המגן אברהם אומר, נכון, מרן פוסק, מצוות צריכות כוונה. לכן מרן כתב וכן הלכה, צריך כוונה. והמרן עדיין חושש למדעמר השני. כשמרן פוסק הלכה, גם אם מרן השולחן ערוך פוסק בתורת ודאי ולא בתורת ספק, רוב הפוסקים בתורת ודאי, הדעה השנייה היא לא כמי שאינה. בגמרא כתוב, בית שמאי במקום בית הלל אין המשנה. גמרנו, דברי בית שמאי אין המשנה, כאילו אתה לא יכול לצרף אותם בספק. כאן יש לנו מערכה לקראת מערכה. כשמרן פוסק הלכה תורת ודאי, לא תורת ספק. יש שרצה להגיד תורת ספק, זה לא מדויק, אלא תורת ודאי. מרן סובר תורת ודאי. אבל עדיין, הסברה השנייה קיימת בעולם. זה הרשב"א, זה הרשב"ם, זה הרעה. הם סוברים מצוות, הם צריכות כוונה. מרן חושש להם. מרן אומר, אם אני אענה לחברי כמה לעומר, אני לא יכול לספור יותר. כי לפי דעת הרשב"א, הוא כבר נפטר כבר. מצוות אין צריכות כוונה. גם בדברים דאורייתא, כל שכן דרבנן, לא צריך כוונה. לכן מרן אומר, לא יגיד לו כמה לעומר היום, יגיד לו כמה היה אתמול העומר. יש דבר דומה לזה, מרן פוסק בסימן רש צדי א', זה הלכות שבת, צריכים לאכול לחם בכל ג' סעודות שבת, כולל סעודה שלישית. יש בזה מחלוקת, יש אומרים דווקא סעודה ראשונה ושנייה, שלישית מועיל לאכול מיני או עוגות או פירות או אפילו רביעית יין, יש מחלוקת, או בשר ודגים. מרן אומר לא, חתחילה צריך לאכול לחם בסעודה שלישית, כך פוסק מרן. מי שלא אמר את צבע חליצנו בסעודות שבת, כולם יודעים, סעודה ראשונה ושנייה חוזר. ברגע שהתחיל תיבת לעד האל אבינו, לעד, חוזר בחזרה לראש ברכת המזון, כולם יודעים את זה. סעודה שלישית, פוסק לנו מרן בסימן קפ"ח, לכות ברכת המזון,
שמי שלא אמר צבע חליצנו מצווה שלישית לא חוזר, דינו כמו ראש חודש. כך כותב מרן. מה זה ראש חודש? מי שלא אמר יעלה ויבוא בראש חודש בקעת המזון חוזר? לא, לא חוזר. זה הזכרת מעין המאורה, זה לא חלק מהמטביע של הברכה, ולכן לא חוזר. אומר מרן, הוא הדין הצבע חליצנו בסודה שלישית. קושיה לכאורה סתירה במרן. מרן הרי פוסק ברש צד א' שחייבים לאכול לחם בסודה שלישית. אז אם חייבים, בקעת המזון זה חובה, ואם זה חובה צריך להזכיר את צבע חליצנו. כי למה צריכים לאכול לחם? מדין שבת, צריך להזכיר שבת בבקעת המזון. אז זה היה צריך לחזור. איך מרן פסק בקוף פחת שלא חוזר בקבר צבע חליצנו? לכאורה זה סתירה. בשלמה אם מרן היה פוסק שבסודה שלישית לא צריכים לאכול לחם, אז לכן מרן היה טוב אמר שאם לא אמר את צבע חליצנו לא חוזר, כי לא צריכים לאכול לחם, רק ככה הוא נהג בעצמו ולא צריך. מרן לא פסק ככה. מרן פסק צריכים לאכול לחם בסודה שלישית, אז הסעודה היא חובה. בקעת המזון היא באה סעודת חובה, משהו חייב. צריך להזכיר בין המורה, צריך להזכיר משהו חייב. זה חלק מהברכה. אדם לא חוזר. זה בדיוק כמו סעודה ראשונה וסעודה שנייה. שמה חוזר, למה פה לא חוזר? זה סתירה שמוקשים בדעת מרן. בסימן קוף פחת לסימן רש סדי א', סתירה במרן. יש הרבה דברים, סתירות במרן השולחן ערוך. ואחרונים, הרבה עמילים ליישב את הסתירות. עכשיו, לפני סוף הזמן של הישיבות, סוף הזמן חורף, שיעור האחרון, ישיבה אחת בבני ברק, אני לא אזכיר את השם של הישיבה הזו, איזה ראש ישיבה אחת, הוא ספרדי, אבל למד אצל אשכנזים, ובקושי יודע את הפוסקים שלנו, בקושי. נתן להם שיעור אחרון, שיעור פרידה, נתן להם מוסר, חזק אותם להתמיד בין הזמנים, כל מיני דברים שצריך לחזק את הבחורים, נתן להם שיעור. מה השיעור שנותן להם? נגד דעת מרן השולחן ערוך. זקן מרן, מה מרן עשה לך? מה יש לך? שיעור שלם דיבר נגד מרן. ואומר, אם אתם רואים, מרן היה לו סתירות, סתירה מכאן לכאן. מרן היה זקן, מרן היה, חס ושלום, סנילי, מרן היה. היה מבוגר, מעלה מ-85, היה זקן, לכן סנילי. אוי ואבוי, מרן חיבר את השולחן ערוך שלו, יצא אור החיים, חלק הראשון, בשנת ש-י-א. כל השולחן ערוך נגמר בשנת ש-ט-ו. מתי מרן נפטר? מרן נפטר השולחן ערוך בשנת ש-ל-א. ועכשיו מרן נפטר בגיל פז, 87. אז תעשו חשבון, מ-ש-ל-א עד שנת ש-י-א, מרן היה בגיל 63-64, שחיבר את השולחן ערוך. איזה זקן, איזה סנילי, איזה בטיח. לא רק זה, מרן כתב אחרי השולחן ערוך את התשובות של רשות בית יוסף, את בדק הבית, כסף משנה שכתב, הוא כתב את ה... יש מחלוקת מתי כתב את הכל בדק הבית, חלק ככה, חלק אחרי זה, יש תשובות תפקת רוחל. מה, אדם מ-63, תאמר עליו, נפטר בגיל 87, וכתב תשובות, תראה אותו בגיל 85, 86, עד השנה האחרונה שלו, שהיה בפני השביעית, עוד כתב תשובות מרן השולחן ערוך. תאמר עליו דברים כאלו, והוא אומר את זה לבחורים צעירים. אחד הבחורים, היה לו תחת, אצלו, ספר עין יצחק. הוא מסתכל, הוא רואה שאני הבאתי את הדעה שמישהו ככה טען, ודחיתי אותה. אז הוא קפץ, אומר לראש ישיבה שלו, באמצע השיעור, הרב, הספרה שקודם אמר, הוא דחה אותה, זה לא יכול להיות המציאות, תראה, הנה, נפטר בשנת זו, בשנת זו, זה. מה זה, איפה יש לך את הספר הזה? תן לי אותו מיד. כמה זה עלה לך? 40 שקל. קח את הכסף בחזרה, קח את הכסף, מכין לך את הספר. הוא לא מסכים בשום פנים באופן שיהיה הספרים של מרן, שלנו, במקום שלו. למה? אחר כך יתפסו אותו. יראו את כל מה שהוא, איך שהוא מרמה אותם. למה אתה מרמה? מסכן מרן השחנוך, מה מרן עשה לך? מרן השכינה מתוך גירונו, 200 רבנים נשמח, כל הדורות שאנחנו כמו דעת מרן. מה לך, מה לך שיעור בישיבה שלו? אומר לך, מרן, יש סתירות ממרן, מתרצים אותם. אם כמו שהוא היה אומר, למה כל האחרונים מתרצים? בא מגן אברהם, בא גאון מווילנה, כל האחרונים, תראו איך עמלים ליישב, השח, הסמה, איך מיישבים את הסתירות במרן? מרן אמר ככה, פה אמר ככה, למה, פה אמר ככה? מיישבים, מה אתם מיישב? כמו שהוא אמר, מה הם מיישב? מה גמרנו, די, איזה שטויות אלו. והוא אומר את זה לצעירים, בחוץ העיר, שלא יודע מספיק כללים, לא יודע הדברים האלו, יכול לך שלא להיות משפע מהדברים האלו, חבל שככה דברים, זה אחריות. אדם אומר שהוא כזה לפני צעירים, לוקח לעצמו אחריות כבדה מאוד, אוי ואבוי. יש אחד, חבר אחר, לא יודע מה מרן עשה היום, כמה רבנים בדור שלנו, כתב ספר עכשיו, אני לא אזכיר שמות, כותב שמה, חס ושלום להגיד קיבלנו הוראות מרן, חס ושלום, רע ומר עליי, אותם הרבנים, שולחים מקום למקום ואומרים קיבלנו הוראות מרן. מי זה? מרן שייך ימים, כן? רע ומר עליי. למה רע ומר עליי?
חס ושלום אין דבר כזה, חס ושלום. קיבלנו ראות תארי, לא קיבלנו מראות השולחן ערוך. יש לך עשרות עשרות, גדולי עולם, גדולי הדורות, 400 שנה, 200 רבנים בדורו של מרן, 100 רבנים אחרי כמה, 80 שנה של מרן. כולם כותבים, כל הראשונים מציון, כל גדולי הדורות, קיבלנו ראות מרן. זה בא המלך, חס ושלום להגיד, קיבלנו ראות מרן, קיבלנו ראות האריזה. מה אתה דבר כזה, אתה אומר? חבל שככה הם עושים, זה אחריות, הם מורידים את ה... מי זה מרן? תורה רמה, איך כותב על מרן, איזה דברים. תורה יעבץ, גאון אשכנזי, איך הוא כותב על מרן? אומר, אין ספק שחיבור השולחן ערוך התחבר לפירוח הקודש. אומרים לך, לא, מרן, טוב, אני חוזר בחזרה. כשאתה רואה סתירות במרן, צריך ליישב את הסתירה. פה לכאורה רואים סתירה במרן. איפה? סימן קפ"ח לסימן רצ צדי א'. תרצה בגן אברהם, מרן לעולם פוסק שצריכים לאכול ללחם וסעודה שלישית. ועם כל זה, מרן חושש לדעה השנייה, למי שאומר מהראשונים שלא צריכים לאכול לחם בשנה שלישית. מספיק עוגות, מספיק מיני דגן או בשר ודגים ורבעית יין, מספיק הדברים האלו. אז מרן חושש, למה דעה אמר זה, אם הוא יחזור בגלל שעולם הרצה באחד אצלנו, הוא יעשה ברכה לבטלה. מרן חושש לכל הדעות, ולכן מרן אמר לך שאם לא אמר הרצה באחד אצלנו, לא חוזר. מה רואים מכאן? שמרן תמיד חושש לדעה השנייה. למרות שמרן פוסק, הלכה צריך לאכול פת בזו שישית. זה פסק מרן. אבל הדעה השנייה עדיין קיימת. זה לא כמי שאינה, כמו בית שמאי וכמו בית הלל. לא. אלא קיימת הדעה השנייה. מרן חושש לזה, גם פה אצלנו. מרן פוסק, מצוות צריכות כוונה. מצוות דאורייתא, מצוות דרבנן, מצוות צריכות כוונה. אבל אם יגיד לחברו כך וכך לעומר, אפילו שהוא לא כיוון, לפי דעת הרשב"א והרשב"ם, הוא יצא ידי חובה. מרן חושש לדעה השנייה. ולכן מרן אמר שאם יגיד לחברו כמה לעומר, לא יוכל לספור יותר עם ברכה. זה התירוץ למתרץ המגן אברהם. הפרי חדש רצה לומר משהו אחר. הוא רוצה להגיד באמת, מצוות דרבנן, מצוות אין צריכות כוונה. כך הוא רוצה להגיד, לא צריך כוונה. אי מרן כתב ברש יוטט דני ברכת הגומל, שם הוכחנו שמרן סובר, שגם מצוות דרבנן, מצוות צריכות כוונה. כך הוכחנו משם. ומרן חזר בו. הוא כתב את זה בבית יוסף, ברש י"ט. כשהוא חיבר את השולחן ערוך, הגיע לסימן תפ"ט, שם מרן רוח על פניו יהלוך, ומרן חזר בו, ומרן דעתו מצוות רבנן, מצוות אין צריכות כוונה. אבל זה לא מוכרח. לא אומרים סתם מרן חוזר בו. כשאין לך תירוץ אחר, אתה רואה סתירה, ואתה עמל ליישב את הסתירה, ואין לך תירוץ אחר, אתה נדחק ואתה אומר, מרן חזר בו. יש דבר כזה כפי ברב חידה, שהוא כותב בדעת מרן, מרן חזר בו. יש דבר כזה. אם אתה יכול תראה תירוץ אחר, למה צריך להגיד שמרן חזר בו? לעולם מרן לא חזר בו. ועוד, יש לך עוד כמה ראיות ממרן השולחן ערוך. לא רק, גם ביחוד מקרא מגילה, ביחוד בסמטף עיני, יכול להיות לסדר. יש כמה הוכחות עוד שמרן סובב מצוות צריכות כוונה גם בדבר דרבנן. לכן להגיד כמו הפרי החדש, שמרן סובב מצוות דרבנן, מצוות אין צריכות כוונה, אין לזה שום הכרח. וההלכה, גם מצוות רבנן, מצוות צריכות כוונה. כאן, הסתירה במרן, תירצנו, מרן חושש למדעם הראשיים. מה שקשה לי על זה, הקושיה חזקה, כמעט אין תירוץ. אם יש לכם תירוץ, עד הרבן, אשמח לשמוע. יש סתירה לזה. כי מרן הרי כותב, לגבי ברכת הגומל, מי שלא כיוון על חברו, או חברו לא כיוון עליו, לא יצא. מה זה לא יצא? הסביר המגן אברהם כפשוטו, צריך לחזור ולברך. למה צריך לחזור ולברך? הרי למי שאומר מצוות אין צריכות כוונה, ברגע שאני בירכתי ברכת הגומל, וכל הציבור שמע אותי, כולם יוצאו ידי חובה, גמרנו. מצוות אין צריכות כוונה. ושומע כעונה, זה מדין מצוות צריכות כוונה. ככה הסביר מרן הבית יוסף ברשות ט'. אז לפי זה, למה אם לא כיוונתי עליך, לא יצא, ואתה חוזר לברך? איך אתה חוזר לברך? אם היה אומר לא יצא, וישמע ברכה מישהו אחר, ניחא. אומר המגן אברהם, לא, יחזור לברך הוא בעצמו, יחזור לברך, כי לא יצא ידי חובה. למה יחזור לברך? הרי למאן דאמר שומע מצוות אין צריכות כוונה, הוא יצא ידי חובה כבר. איך יחזור לברך? אדם שברך ברכת הגומל, ולא כיוון על חברו. חברו כיוון עליו, לא מועיל. מה צריך לעשות? לחזור לברכת הגומל. אבל למה? לפי מי שאומר מצוות אין צריכות כוונה, הוא יצא ידי חובה, איך יכול לחזור? והרי מרן חושש למאן דאמר הזה. עובדה, בהלכות ספירת העומר מרן אמר, שאם אמר לחברו כמה לעומר, לא יכול לחזור יותר. זו קושיה חזקה מאוד. יש לכם תירוץ? אז אני אמשיך, אה?
בסדר, אז מה יש? תלוי בדבר הזה. תלוי, צריך כוונה או לא צריך כוונה, גם על הברכה תלוי בזה. ברגע שהוא אומר לחברו כמה לא אומר, אם תגיד מצוות אין צריכות כוונה, אז הוא לא יצא, נכון? מה מרן אמר? לא, אל תברך יותר. תספור, תספור, זה לא משנה שתספור. אני לא תוכל לברך יותר. למה יצא את החובה? כי מרן חושש מצוות אין צריכות כוונה. אז גם בקעת הגומל. יש בחוק יעקב, על השולחן ערוך, הוא מתרץ את הקושיה שאני אמרתי עכשיו, אבל בכיוון אחר. לא כיוון של מגן אברהם. הוא אומר כך, בספירת העומר, זה לא עניין להגיד בפה. אתה קורא תהילים, להגיד בפה. אתה מתפלל, אתה קורא קריאת שמע, להגיד בפה. ספירת העומר זה לא להגיד בפה. המטרה היא בספירת העומר להבין מה שאתה אומר, לספור את העומר. היום אחד, היום שתיים לעומר, היום שלוש לעומר, להבין מה שאתה אומר. הגע עצמך, יבוא אמריקאי, שלא יודע מילה אחת בעברית, שום דבר. ויגיד היום שתיים לעומר. מה זה שתיים לעומר? הוא לא יודע. תגיד לו באנגלית, הוא יודע מה זה שתיים לעומר. אומר המגן אברהם, צריך להבין את ספירת העומר. כבוד מרן, רק נגמור את ההלכה הזו. שאלנו סתירה במרן השולחן ערוך. מרן כותב שמי שאל אותו חברו כמה היום לעומר, לא יאמר לו כמה לעומר. שאם יגיד לו, לא יכול לספור יותר. כי מרן חושש, כשהסביר המגן אברהם, למדעה מה שהוא אומר, מצוות אין צריכות כוונה. שאלנו, ניקח בסימן רש יוטט, בלכות ברכת הגומל. מרן כותב, מי שבערך להוציא ידי חובת את הרבים. והרבים לא כיוונו עליו. מרן אומר, לא יצא ידי חובה. צריך שומע או משמיע שהם שניהם יכוונו אחד על השני. ומרן תלה את זה בית יוסף, במצוות צריכות כוונה או לא צריכות כוונה. פוסק מרן בשולחן ערוך, שאם לא כיוונו הציבור על המברך, או הפוך, לא יצא ידי חובה. אומר המגן אברהם, וצריך לחזור ולברך. למה לחזור לברך? הרי למדעם הוא שומע מצוות אין צריכות כוונה, הוא יצא ידי חובה, אגם שהוא לא כיוון על חברו, אפילו אחרי יצא ידי חובה. כך ראתה מרן ובית יוסף, שהדבר תלוי זה בזה, צריכות כוונה, לא צריכות כוונה. אז אם מרן חושש למדעם הוא שומע מצוות אין צריכות כוונה, לדעת הרשב"א, לדעת הרשב"ם, לדעת הרע, חושש להם מרן. אדם כאן פסק מרן בקעת הגומל שלא יצא, ויחזור לברך. אמרנו תירוץ של החוק יעקב, ובספירת העומר, כל המטרה היא לא להגיד את זה בפה, היום שמונה, היום תשע, לא זו המטרה. המטרה היא לספור, אדם סופר את העומר, סופר כמה, אחד, שתיים, שלוש, אמרנו אחד שהוא צרפתי, אמריקאי, לא יודע מילה אחת בעברית. הוא אומר, היום שמונה ימים לעומר. מה זה שמונה? תגיד לו מה זה שמונה, לא יודע מה שהוא אמר. צריך להסביר לו, שמונה כוונה, מה המספר של היום? וכאן, מי שאל אותו חברו, כמה היום לעומר? ואמר לו כמה לעומר, לא אכפת לי אם הוא כיוון או לא כיוון, סוף סוף הוא ספר את העומר. הוא אמר, היום כך ייקח לעומר, מה אכפת לי אם הוא מכיוון או לא כיוון? לכן מרן אמר, לא יגיד לו כמה לעומר, אם יגיד לו, לא יוכל לספר יותר. לא בגלל שמרן חושש למי שאומר מצוות אין צריכות כוונה. זה הסביר המגן אברהם, ככה הסביר. אבל חוק יקר אומר לו משהו אחר. בגלל שבספירת העומר, עצם שספר את המספר העומר, יצא בזה ידי חובה. לפי זה, מיושב הסתירה במרן. למה בעיקת הגומל מרן לא חושש למדע אמר הזה? לעולם מרן לא חושש למדע אמר הזה. מרן פוסק וכן הלכה, מצוות צריכות כוונה. המדע אמר השני, מרן בכלל לא חושש לו. בספירת העומר זה דין אחר. טוב, זה טוב לפי החוק יעקב. אבל לפי המגן אברהם, באמת הקושייה חוזרת בחזרה. הוא סובר שמרן חושש למדע אמר השני. למה כאן מרן, בייחוד בדקת הגומל, למה שם מרן לא חושש לדעה השנייה? יש בספר דבר אברהם. הוא מסביר את המגן אברהם, מה שאני אמרתי, ומיישב בזה מה שהקשה עליך השולחן טייב מהמשנה מסכת סוטה. עכשיו הוא מקשה עליו, יש על הקודש, לא צריך להבין. כי למה אתה צריך להבין? אז הוא מסביר, כי אמרנו עכשיו שספירת העומר העיקר זה לספור את העומר, אחד, שתיים, שלוש. אם הוא לא מבין איך לספור את העומר. לפי זה הוא מיישב מה שהקשה הרזה, בן עוזחיה הלוי, בעל המור. הוא מקשה, למה בחוץ לארץ עושים
להיות נשיא של גלויות. שני ימים טובים עושים. וספק, ספקה די יומה. ספירת העומר לא סופרים יומיים. היום שתיים לעומר. תגיד, שתיים או שלוש? שלוש או ארבע. כל יום ויום זה ספק, ספקה די יומה. היום זה שמונה לעומר. אולי שם זה שבע. מה צריך לספור? היום שבע או שמונה לעומר. ככה שואל הרזה. אומר הדבר אברהם, מה יספור בצורה כזו? היום שבע עד שמונה? זה לא מספר. אדם סופר, צריך לספור בצורה ברורה. תראו, אדם שיתנים לו דולרים. לוקח הלוואה או מענק, נותנים לו דולרים, הוא סופר. 100, 200, 300, 400, פתאום מבלבל באמצע. זה 700 או 800, 800 או 900, מה, יש הבדל 700 או 800. בחוץ לארץ יש שטרות של $1,000. אני לא ראיתי, וככה סיפרו לי. אז הוא נותן לחבר שלו שטרות של $1,000. ספר לו, 7, 8, אחר כך הוא מבלבל. אומר לו, זה 8 או 9, 9 או 10, יש הבדל גדול, 9 או 10, יש הבדל. המספר נקרא שצריך ברור לך, 1, 2, 3, ברור לך. אם אתה סופר היום 7 או 8 בחוץ לארץ, זה לא יוצא לך המספר. לפי זה הרב דן, מביא עומר, תשובה ארוכה, אדם שמסופק כמה היום לעומר, איך יספור את העומר. המסקנה של הרב שיגיד, יעשה תנאי, ויגיד, היום 7 או 8, מה שנכון, אני מכוון את זה בדוח הבא, עד שיברר את המספר, אחר כך יספור כאן ולהבא בברכה.